התנ"ך, ספר הספרים. שלום לכולם, כאן אשר קרימולובסקי, המורה אשר, ושנים אני כבר לומד תנ"ך, מלמד תנ"ך, מטייל עם התנ"ך, חי את התנ"ך. בשנים האחרונות אני מוטרד מתופעה שלדעתי היא מאוד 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 מתפתחת במדינת ישראל. אנשים רוצים לדעת מה כתוב בספר הספרים, רוצים להכיר את התנ"ך, אבל הם מפחדים. הם מפחדים בגלל שאולי הספר הזה מיושן, אולי השפה קצת לא תהיה ברורה להם, אולי איזושהי טראומה מבית הספר שהשאירה להם מורה או השאיר להם מורה, השאירו להם טעם לא טוב מהספר הזה. אולי זה ספר של דתיים. ולדעתי, הולכת ומתפתחת כאן בורות מאוד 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 לא טובה. אז מה עושים? במהלך שנת 2013, פיתחתי תוכנית, הקמתי תוכנית מיוחדת שקוראים לה תנ"ך למנהיגים. ישבתי, פיתחתי כלים מאוד ייחודיים, מפתחות מאוד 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 מיוחדים, שיוכלו לתת גישה לספר הזה, ספר התנ"ך, שהוא הרב מחר בעולם. אני נפגש עם מנהיגים, מובילי דעה בחברה הישראלית, ונותן להם את הכלים המיוחדים שפיתחתי. בסדרת הסרטונים הזאת אני רוצה לתת לכם, לכל מי שיצפה בסדרה הזאת, אני רוצה לתת לכם את המפתחות המיוחדים הללו שפיתחתי, כדי שתהיה לכם נגישות, שיהיה לכם יותר קל לקחת את הספר הזה, לפתוח אותו, לקרוא בו, בלי פחד ועם הרבה הרבה אהבה. אז בואו נתחיל ממבדק. עכשיו אני אשאל אתכם 10 שאלות, ואני רוצה לראות האם אתם יודעים לענות על השאלות הבאות? אם אתם יודעים 10 מתוך 10, אתם במצב מצוין. אבל אם אתם מרגישים שיש לכם עוד מה להשלים, שבו וצפו בסדרת הסרטונים, ובסדרה הזאת אני אנסה לענות על כל השאלות שעכשיו אני אשאל. מוכנים? השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול, ישמעאל. מי היה האבא של ישמעאל? זאת שאלה ראשונה. אני שואל את השאלות לא לפי הסדר של האירועים בתנ"ך, אז אל תבנו על זה. שאלה מספר 2, מי היו שלושת בניו של נוח? נוח, ההוא מהטבעה והמבול, מי היו שלושת הבנים שלו? שאלה שלישית, כמה נשים היו ליעקב אבינו? יעקב אבינו, כמה נשים היו לו? זוכרים את השמות שלהם? שאלה רביעית, מי החליף את משה רבנו בהנהגה של עם ישראל? משה רבנו נפטר. מי החליף אותו? שאלה חמישית. מי היה המלך הראשון בעם ישראל? היו מלכים בעם ישראל. אז מי היה הראשון? שאלה שישית. מי קבור במערת המכפלה? מערת המכפלה, מקום שבטח שמעתם עליו מהחדשות, מההיסטוריה. אבל מי קבור שם? שאלה שביעית. מה היה המשפט שאמר שמשון, שמשון הגיבור, ההוא עם דלילה? מה היה המשפט שהוא אמר כאשר הוא נהרג? זוכרים? שאלה שמינית, מה קרה למדינת ישראל אחרי מלכות שלמה? המלך שלמה, מה קרה למדינת ישראל אחרי שהוא נפטר? האם המשכנו להיות מדינה? מה קרה? ואני עובר לשאלה תשיעית, אחת לפני האחרונה. היה מישהו שלקח את הלוחמים שלו ובחן אותם על ידי זה שהוא בדק איך הם שותים מים. הוא הוריד אותם לאיזשהו מעיין והוא בדק איך הם שותים מים. מי זה המנהיג הזה? באיזה תקופה הוא חי? יודעים את זה? שאלה עשירית, אני רוצה להתמקד רגע במשה רבנו. מי היו הסובבים את משה רבנו? ההורים שלו, איך קראו להם? אחותו, אחיו, אשתו, חותנו, איך קראו לאבא של אשתו? כן, הוא היה נשוי. אז האם אתם יודעים מי היו הסובבים את משה רבנו? סיימנו את 10 השאלות, וכעת אני רוצה להזמין אתכם לצפות בסדרה שהכנתי. בסדרה הזאת הכנתי סרטונים שיתנו לכם את המפתחות וגם את התשובות לשאלות ששאלתי. ייתנו לכם מפתחות שתוכלו לגשת לספר הזה שהוא הרב מחר הכי נמכר בעולם, תוכלו לגשת אליו, לפתוח אותו ולהכיר אותו יותר מקרוב.
אז צפו בסדרת הסרטונים, אני אראה אתכם, ואתם תראו אותי בסרטון הבא. בואו ניכנס לספר המדהים הזה.